ראיתי, עכשיו אני ראיתי. עכשיו ראיתי בחלום. הלכתי פה ליד. ו... לידי רחפה נערה אוחזת במשהו כמו רחפן, כנף רחפן גדולה. אוחזת, וזה מחזיק אותה עם כל מה שאיתה באוויר. ו... היא נושאת איתה עוד גדולה, את העוד תף. שלב ראשון של תעמולת בחירות כלשהי. עתידית. ו... וואו, זה היה מהמם. זה היה מהמם. היא מתרוממת מעל רכב חולף, ו... ברחוב... היא מנסה לומר לי משהו, לקרוא לי לפעילות. ואז עוד אחד עובר מולה, ואווירה כל כך טובה, כל כך נעימה. וכאן, כאן ממש בבנים פינת פרץ, גן המגינים, ניצב שעון. מגדל שעון, יש לו מאוד שעונים ופסלים עדינים וגדולים אשר אין כמותם ליופי. הנערה ממריאה, נחזת בכנף הזאת, כנף הרחפן הגדולה. תושי אומרת לי, נדבר, רועש מלי עכשיו, נדבר. היא ממריאה, שמיימה. ומישהו אחר, עם כנף רחפן גדולה כזאת, אוחז בה גם. זה נראה כמו קרון שלם. אומרים, זו כמו עגלה. ואת כל זה מחזיק משהו כמו כנף רחפן. שני ממריאים ליד מגדל שעון אשר אין כמותו ליופי. לא משהו גדל, לא כל כך קבוע כמו בניין מן 2-3 קומות. אבל אין כמותו ליופי. ולידם טס הליקופטר. אני עובר ליד קשישה אחת, ליד, ואנחנו אומרים זו לזו, אנחנו חיים בתקופה נפלאה.